בעזרת השם בסייעתא דשמיא, שבוע טוב לכולם, כל הפנים שלכם מאירות. אתם יודעים למה הפנים שלכם מאירות? כי אתם שבוע כבר בלי חמץ. שבוע בלי חמץ, רק מצה. מצה זה לחם האמונה, כל הפנים שלכם כולכם מאירות. עכשיו רבותיי, אנחנו לומדים שיעור בעזרת השם יתברך, שיעור מאוד מאוד חשוב לחיים שלנו, ואני מאמין שאין בן אדם שלא נתקל בדבר הזה בחיים שלו. השאלה איך הוא יתנהג, מה עלה לו ואיך הוא יתנהג. מה קורה אם בן אדם הלשינו עליו, אני לוקח בכוונה מקרה קיצון, כן? הלשינו עליו ובעקבות ההלשנה דנו אותו ל-27 שנים בכלא. בעקבות ההלשנה דנו אותו כך. איך אדם אמור להרגיש כאשר הזיקי מתכת ננעלים לו על היד? אוי ואבוי, השם ישמור. אז בואו נראה מה רבנו בחיי אומר, איך בעל הביטחון מתנהג בעמוד ש"א, איך הוא מתנהג כלפי אויביו ומבקשי רעתו. מי שמחפש לעשות לו את הרע, איך להתנהג איתו? הרחוב אומר לך, מה פירוש? אנחנו יודעים, יש דברים שצריכים לפתור אתה יודע, כפפות, אתה יודע, בלי סימנים, סמטה חשוכה, משהו ככה, אפשר לפתור, נכון? אומר לך רבנו בחיי איך תתנהג, בוא נראה. תראו למטה, ואילו ההנהגה הנכונה כלפי אויביו ומקנאיו ומבקשי רעתו היא, איך מתנהגים? שבכל מה שנוגע עליהם יבטח על הבורא יתברך ויסבול את מה שהם מעליבים אותו, נקודה. מה זה יבטח על הבורא יתברך? אף אחד לא יכול להועיל לי או להזיק לי ללא רשותו יתברך. גם אותו אחד שאומר חכה מה אני אעשה לך. אותו אחד שאומר חכה עכשיו אני הולך, חכה רגע תראה מה אני עושה. אף אחד לא יכול להועיל לי ולא להזיק לי ללא רשותו יתברך. זה כמו שמגיע הדבר ונותן לך את הדואר רשום, דוח, הזמנה לבית משפט, או לא משנה כל דבר שיהיה, אתה לא בא לדבר לאותו שליח ואומר לו בוא שנייה. לא, נכון? מה אתה אומר? זה סך הכל לא עבודה שלו מסכן. מה אתה? והלגמול להם כמעשיהם, שימו לב טוב, אלא יגמול להם חסד ויעשה עמהם טוב כמיטב יכולתו ויזכור בליבו שהתועלת והנזק מסורים ביד הבורא יתברך. אני לא הבנתי מה כתוב פה, תהיו איתי רגע. ואל יגמול להם כמעשיהם אלא יגמול להם חסד. הגיוני? לא הבנתי. הוא מחפש לעשות לי רע, הוא מלשין עליי, הוא עושה לי דברים שליליים, אני אלך ויגמול איתו חסד? הגיוני? כן או לא? לא הגיוני. אנושי? אלא מה? כיוון שהם לא זכו להיות שליחים טובים, אני לא אלמד מהם איך להתנהג, אני אלמד מהם איך לא להתנהג. זה מה שהוא אומר פה רבנו בחיי. ואל יגמול להם כמעשיהם אלא יגמול להם חסד ויעשה עמהם טוב כמיטב יכולתו ויזכור בליבו שהתועלת והנזק מסורים ביד הבורא יתברך. שמישהו מתנהג איתנו בצורה שלילית, למה שקורה לו כרגע, נכון, אתה כבר בדרגה יותר גבוהה, שאתה רואה את השלילי כטוב, זה דרגה יותר גבוהה. אבל בן אדם שעכשיו הלשינו עליו, בוא ניקח את הדוגמה מקודם, ובעקבות ההלשנה הוא נכנס ל-27 שנים בכלא, תחת סורג ובריח, כן? איך הוא אמור להרגיש כלפיהם? הוא אומר לך, לא רק שלא תרגיש כלפיהם שלילי, אתה תחפש לעשות להם טוב. שלח להם עוגה לשבת, שלח להם פרחים לחג, כן? אז תראו רגע, בטח שזה קשה. רגע, שנייה. אני ידעתי שהשיעור הזה יעורר הרבה... כשמישהו מתנהג איתנו בצורה שלילית, התגובה הראשונית נוצרת אצלנו תגובה אוטומטית של רגש שלילי כלפיו. אוטומטי. ככה? חכה מה אני אעשה לו. וואי, אני רק אתפוס אותו. אומר בעל התניא, בסוף פרק י"ב. וכן בדברים שבין אדם לחברו. מיד שעולה לו מהלב למוח איזה נתינה ושנאה חס וחלילה. הוא עשה לי ככה. כל פעם. זה לא פעם ראשונה. הוא כבר 2 חוסם לי את החנייה כל פעם.
הוא כבר שנתיים מלכלך עליי, הוא כבר שנתיים מדבר עליי, הוא כבר 20 שנה, זה לא מעכשיו, אני מכיר אותו. הוא אומר, אינו מקבלן כלל במוחו וברצונו, אדרבה, המוח שליט, הוא מושל ברוח שבליבו, לעשות ההפך ממש. אמרנו, לא ללמוד איך להתנהג, ללמוד איך לא להתנהג. להתנהג עם חברו במידת החסד וחיבה יתרה, לסבול ממנו עד קצה האחרון ולא לכעוס וחס ושלום, וגם לא לשלם לו כפעולו, אלא אדרבה, לגמור לחייבים טובות כמו שכתוב בזוהר הקדוש, ללמוד מיוסף עם אחד. תראו, את האמת אני אגיד לכם, עדיף להתנהג ככה או להיות שוחר צדק? יפה, איך קוראים לך? יניר, יפה מאוד. יניר אומר, סליחה, מי יעמיד אותו במקום? חיים, מי יעמיד אותו במקום? מישהו צריך לחנך אותו, צריך שיהיה צדק בעולם. אני לא מבין, צריך שיהיה צדק או לא, שיסבול קצת. נו, אני לא יודע, אני לא רואה הבדל. מה ההבדל? אני לא יודע, אני יודע מה כתוב פה. הוא אויביו, מקנאיו ומבקשי רעתו, הוא בכלל מבקשי רעתו? אני לא יודע, כתוב פה מבקשי רעתו. שכן רע שמלמד אותך דברים שליליים, מלמד אותך דברים שליליים, הוא עושה דברים שליליים, לא מלמד אותי דברים שליליים, הפוך, אני צריך ללמוד איך לא להתנהג כמותו. עכשיו, אם אני שוחר צדק, רגע שנייה, אם אני שוחר צדק באמת, ואני באמת בן אדם שרוצה שהכל יבוא על מקומו כמו שצריך, אז האם ככה אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא יתנהג איתנו בראש השנה? או שבראש השנה באנו, ריבונו של עולם, נכון, חטאנו, אבינו, פשענו, חמסנו, גזלנו, תפלנו שקר ומרמה, אבל ריבונו של עולם, לפנים משורת הדין. לפנים משורת הדין. אם אתה כזה שוחר צדק, תהיה שוחר צדק עד הסוף. תבוא בראש השנה, תגיד, ריבונו של עולם, כפי הדין, כמו שצריך. לא, פה אתה בא ואומר, חטאתי, אביתי, עשה לך לנו. נכון? אני לא יודע, זה אתה תגיד. אתה צריך לחנך אותו. פה רבנו בחיי אומר לך, לא, אל תגמול להם כמעשיהם, אלא יגמול להם חסד, יעשה עמהם טוב, כמיטב יכולתו. עכשיו, אומר הזוהר הקדוש, אני אגיד לכם זוהר, פרשת מקץ, דף רש א' עמוד ב'. מי שיזכור, יסתכל, ללמד את הזוהר. אני מביא אותו בקצרה. מביא אותו בקצרה. הוא מספר מעשה, יכול להיות ששמעתם את המעשה הזה, כי דיברתי עליו פעם, אבל בואו נראה את הלשון שלנו, אני מתרגם מיד, כן? תראו מה אתם מרוויחים, אתם רוצים להיות שוחרי צדק או לא? תבדקו. רבי אבא זה אחד מהתנאים, אחד מהזוהר הקדוש, כן? היה יושב על שער הכניסה של לוד. הוא ראה איש אחד שהיה בה, ויושב על בליטה בצד ההר. היה עייף מן הדרך, מפהק, סופר עד 3, נרדם. בינתיים רואה רבי אבא נחש שבא אליו, יצא קוסטפה דה גורנדה, יש אומרים שזה מין של שרץ, יש אומרים שזה גזע עץ שנפל, ונפל על הראש של הנחש ורוצץ את מוחו. אומר רבי אבא, בוא תראה איזה נס נעשה לו זה. קם אותו בן אדם, אחרי שהתעורר, התמתח, הכין קפה על הפינג'אן, בא ללכת. איך שהוא יוצא, הבליטה שהוא יושן עליה נפלה לתוך התהום. בא אליו רבי אבא, אמר לו, תגיד לי מה מעשיך? שהרי הקדוש ברוך הוא הכריש לך 2 ניסים, זה לא בחינם. תגיד לי מה אתה עושה? אמר לו אותו האיש, כל ימיי, אם היה אדם שעשה לי רע, לא נסתיים היום עד שהתפייסתי איתו ומחלתי לו. ועוד, לא יכולתי להתפייס איתו. נגיד נפגשנו והוא הלך, לא עליתי על מיטתי עד שמחלתי לו ולכל אותם שציירו אותי. אני לא יודע, אני לא אמרתי שיש הרבה כאלה. אני לא אמרתי, רגע. ולא חששתי כל היום לאותו הרע ששילם לי. אתם אומרים קריאת שמע על המיטה? הרי אני מוכל וסולח. אתם מתכוונים לכל מה שאתם אומרים או לא? עד שמחלתי לו לכל אותם שציירו אותי. רגע, ידעתי שזה זה, ואתה רוצה שאני אעסק מהר?
ולא די לי בזה, רגע זה מטפיח, רגע, מופלט עכשיו, ולא די לי בזה, אלא שמאותו היום והלאה השתדלתי לעשות עמהם טוב. זה מה שכתוב כאן, לא? יגמול להם חסד. רבי אבא שומע את זה, התחיל לבכות. בוכה. אומר רבי אבא, המעשים של אותו יהודי יותר גדולים מיוסף הצדיק. יוסף הצדיק, כי מי עשה את זה? עם האחים שלו. היה לו לרחם עליהם, זה האחים שלו. אבל זה עושה יותר מיוסף הצדיק. נאה לו שהקדוש ברוך הוא יתרחיש לו נס על נס. עכשיו בואו תראו, קל זה לא, משתלם זה כן. תשמעו טוב. אומר רבי אבא, פתח ואמר רבי אבא, אומר הכתוב, הולך בתום ילך בטח ומעקש דרכיו יוודע. מה הכוונה? הולך בתום זה אדם שהולך בדרכי התורה, בדרכי האמונה ילך בטח. לא יכולים נזקי העולם להרע לו. אין נזק. אתה יודע למה? כבר תשמע. הוא מעקש דרכיו יוודע. מי זה מעקש דרכיו? אני אראה לו מה זה. מה הוא חושב שהוא... הוא לא יודע על מי הוא נפל. הוא לא יודע שמה שהוא שכח, מה שאני שכחתי הוא עוד לא למד. הוא עוד לא יודע את הדברים האלה. זה מעקש דרכיו. מה זה יוודע? מי שסוטה מדרך האמת, אומר הזוהר הקדוש, ורוצה לגבות מחברו, יוודע. מה זה יוודע? תשמעו טוב. כל בן אדם, אתם צדיקים, אני מדבר אלה שלא, שעושים עבירות, על הפנים שלהם, יש להם צורה של שלילי. בן אדם שעשה עבירה. אנחנו לא רואים את זה, אבל המלאכים שאמורים להיפרע מאותו בן אדם, רואים את זה. רואים את הצורה של הדיוקן של אותו בן אדם שעושה את העבירה. יפה מאוד. הוא אומר ככה, מה זה יוודע? הוא יקר בעיני כל בעלי הדין שלא יובד מהם הדמות של אותו אדם. יעני, אותו אחד שאמר חכה מה אני אעשה לו, אותו אחד שמתנקם, אותם בעלי דין רואים את הפנים שלו ומתנקמים בו. אבל מה קורה עם בן אדם שהוא לא צדיק גדול, אבל מה? הוא לא מתנקם מהאנשים. עשו לו, הוא מוכל. לא רק זה, הוא שולח להם מתנה, הוא מוותר להם, הוא סולח. הוא אומר, אבל אדם שהולך בדרך אמת הקדוש ברוך הוא מכסה עליו שלא יוודע ולא יקר לבעלי הדין. אבל מעקש דרכיו יוודע ויקר להם. מסיים רבי אבא ואומר, אשרי אותם בני אדם שהולכים בדרך אמת והולכים לבטח על העולם. לא פוחדים, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. כשאדם אומר, אני הולך בדרך הזה, אמרתי שוב, זה קשה מאוד, אבל זה כלכלי, זה משתלם. זה קשה עוד פעם, כמה כאלה יש? לא יודע, אבל הרי אני מוכל וסולח, מה אתה עושה? אתה גורם שהקדוש ברוך הוא מכסה עליך על דברים שליליים שעשית, שבעלי הדין לא יוכלו לתפוס אותך. זה זוהר קדוש, מקץ רש א' עמוד ב', תפתחו. אומר רבנו בחיי, בעל הביטחון, איך הוא מתנהג? שבכל מה שנוגע עליהם יפתח על הבורא יתברך, ויסבול את מה שמעליבים אותו, ואל יגמול להם כמעשיהם, אלא יגמול להם חסד. יעשה עמהם טוב כמיטב יכולתו, ויזכור בליבו שהתועלת והנזק מסורים ביד הבורא יתברך. צדיק, יפה. הוא שואל שאלה מאוד יפה. רגע, יפה. אתה, יפה, איך השם שלך תזכיר לי? רום, בעזרת השם. הבאת שאלה מאוד רמה. באמת, שאלה יפה. באמת, הוא שואל שאלה יפה, רום. הוא אומר, רגע, אבל גם דוד המלך בתהילים, הוא אומר לרשעים, מתפלל להם שימותו. יותר מזה אני אגיד לך. משה רבנו ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. איך הוא הולך ואומר, אם אני צודק, ואם אני לא צודק, אם יפתח האדמה ותבלע את קורח ועדתו, איפה? תשלח להם עוגות לשבת. לפי מה שאנחנו מדברים, נכון? אלא מה יש הבדל בין רשע שהוא מבסס רשעות, כמו למשל, בוא ניקח קורח ועדתו, שהם ביססו נגד משה רבנו ונגד התורה, לא נגד, יותר מאשר נגד משה רבנו, נגד התורה. הם ביססו רשעות. שהאדם מבסס רשעות, את זה אנחנו צריכים
להוקיע. אבל כשבן אדם הוא לא מבסס רשות נגד התורה. זאת אומרת, הוא בא אליך, אמרנו, חסם לך את החניה, הלשין עליך, עשה דבר. ודאי. אצל האריזה, פעם היה סיפור עם האריזה ליהודי, האריזה היה מתקן, כן? ופעם אחת בא עכבר שהוא יתקן אותו. עכבר. אז הוא אמר לו, אתה עדיין לא הגעת לתיקון שלך, תלך. למה? כי אותו עכבר, כתוב אדם שמלשין על היהודים אחרים, הוא מתגלגל בעכבר. כי מה זה הלשנה? זה נגיסה, נכון? כן, אז הוא נהיה עכברוש. אז הוא מתגלגל בעכבר, כי העכברים גם נוגסים, כן? אז רגע, אז שוב, כשמדובר פה על גדול, אני מדבר איתך בעמך, שלנו. כשאדם נמצא אחד מול השני, כן, זה ודאי לא קורח ועדתו. ודאי שלא. זה ודאי לא אותם אנשים שניסו לקעקע את היהדות, ודאי שלא. בן אדם כזה אומר, תסבול את חרפתם. לא תפקיד שלי. נו. או יותר. אז די הזה היית צריך לראות את השיעור איתנו בשיעור שלפני שבועיים, לא לפני שבועיים שלוש, לפני, כן, בשני שיעורים הקודמים, שבשני השיעורים הקודמים שם רבנו בחיי אמר איך להתייחס לדברים האלה. כן. אם אתה יכול להוכיח, תוכיח. אם אתה לא יכול להוכיח, כשם שמצווה לומר דבר שנשמע, כך מצווה לא לומר דבר שלא נשמע. יש אחד שראש בקיר. מה תוכיח אותו? כמו שאתה אומר בבית, אתה יודע זה ישפיע שאתה תגיד, או שסתם יביא עצבים. אם אתה יודע שזה ישפיע, בדרכי נועם תגיד. אם אתה יודע שזה לא ישפיע, אז מה זה יעזור? סתם יביא עצבים. קבל את זה, כמה? שיסבול את מה שמעליבים אותו, וידע ויזכור בליבו שהתועלת והנזק מסורים ביד הבורא יתברך. ואם השם יעשה אותם, בוא נמשיך עוד קצת, ואם השם יעשה אותם לאמצעי להביא לו נזק, ידון אותם לכף זכות. אותם לכף זכות. ויחשוד את עצמו ואת מעשיו שהוא הקדים לעשות לאלוהיו רעה. הוא השם, לא הם אשמים, הם מסכנים. למה הם מסכנים? כי מגלגלים חובה לידי חייו. מסכן. אומר הספר החינוך במצווה רמ"א, שורש איסור לא תיקום. מה, למה לא תיקום? למה לא תיקום? מה, למה לא? למה? הוא חוסם את החניה, אני אשים לו קרטון ביצים על הרכב. הוא אומר משורשי המצווה שידע האדם וייתן אל ליבו, כי כל אשר יקראו מטוב עד רע הוא סיבה שתבוא אליו מאת השם, ומיד האדם ומיד איש אחיו לא יהיה דבר בלתי רצון השם. אתה יודע למה זה קרה? קודם כל שב תעשה תשובה, תעשה חשבון נפש, למה זה קרה לך? פשפש במעשיך, ויתחנן אל האלוקים ויבקש מלפניו לכפר על עוונותיו, וכשינהג כך אויביו יהפכו לאוהביו. כשאתה שוב, ויתחנן אל האלוקים ויבקש מלפניו לכפר על עוונותיו, וכשינהג כך אויביו יהפכו להיות אוהביו, כמו שאמר שלמה המלך החכם, ברצות אדוני דרכי איש, גם אויביו ישלים איתו. הוא צדיק מסכן. אנחנו, אדם בא, הוא עשו לא רע. קודם כל להגיד למה זה קרה לי, מה עשיתי לא בסדר שזה בא אליי. ואחרי שהוא יעשה תשובה, וידון אותו, את אותו אחד הוא ידון אותו לקו זכות. מסכן שהוא שליח הרע, זה הפרנסה שלו להביא רפורטים. סדר לו עבודה אחרת. אתם מבינים איך זה משנה את החשיבה שלנו? במקום להיות אחד שנובע שנאה לפלוני, לאלמוני, אתה נהיה בן אדם שנובע אהבה לכולם, ובודק את עצמך למה הגיע לך הדבר השלילי הזה. אז והתבוננו חסדי השם. כן, רגע, אני רוצה להספיק, לא אספיק את הכל, לא רוצה רבותיי. אני לא שולט, אני צריך לשלוט בעצמי. אני בקושי בעצמי מצליח לשלוט. אחד אומר, מה צריך לחנך אותם? את עצמי אני לא מצליח לחנך, אתה רוצה שאני אחנך אותם? אז תשמעו טוב, שאלנו בתחילת השיעור, איך אמור להרגיש בן אדם שבעקבות הלשנה עוצרים אותו הרשויות לזמן בלתי ידוע, והשופט גוזר עליו 27 שנים, ונועלים עליו מזיקי מתכת. אז שאלו אותו,
את השאלה הזאת, אני אגיד לכם כבר את השם שלו. אז הוא אמר זה תלוי. אותו יהודי אמר זה תלוי. אם אני מאמין בכוח של המלשינים, אז אני אכעס. אם אני מאמין בכוח של השופט להחליט, אני אשבר. אם אני חושב שהזיקים על הידיים, התחושה פחות ברורה מלפני כן, אז אני ארגיש חסר אונים. יש יהודי אחד, גר בארצות הברית, קוראים לו הרב מרדכי יצחק סמט. הוא, הלשינו עליו על איזה עבירה שהוא עשה או לא עשה, אני לא יודע. בעקבות ההלשנה הוא קיבל גזר דין של 27 שנים. בפועל הוא ישב 20 שנה בכלא. ב-20 שנה האלה בכלא, הוא אמר מה שהציל אותו, זה שלפני שהוא נכנס לכלא, הוא עסק הרבה באמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא. וכשבאו ועצרו אותו, הוא הסתכל על השוטרים שעוצרים אותו כשליחים של הבורא יתברך. על המלשינים כשליחים. על השופט כשליח. אותו יהודי, במשך 20 שנה, תשמעו טוב, כל שבוע הוא הוציא אלון שבועי מהכלא, מוציא אלון שבועי שעוסק באמונה וביטחון, שלימים, אחרי שהוא יצא מהכלא, הוא הוציא מזה ספר. איך קוראים לספר? מודה אני. מה מודה אני? הוא כל בוקר אמר לעצמו, קם בבוקר אמר, מודה אני לפניך מלך חי וקיים שהחזרת בנשמתי. מודה אני. זאת אומרת, היום אני מבין שאם אתה תרצה להוציא אותי היום מהכלא, אני אצא. אם לא יצאתי היום, מה? סימן שלא רציתי שאני צריך לצאת מהכלא. ספר שלם, תבדקו, ספר נקרא מודה אני. כל התובנות, הוא קיבל ספרים, קיבל תנ"ך, קיבל כל התובנות של אמונה וביטחון שהוא קיבל בתוך הכלא, מהכלא הוא היה מוציא אלונים, ולימים, אבל השם זה אומר, נגד ההיגיון בכלל שהוא יצא אחרי 20 שנה ולא אחרי 27 שנים. הוא לא היה אמור לצאת. נגד ההיגיון. אז הוא אומר, אז נגד ההיגיון זה גם שישבתי 20 שנה בכלא. או, כמו יוסף, נכון? נכון? אז אתם מבינים, רבותיי, זה קשה עוד פעם, אני אומר, זה לא... זה דרגות מאוד גבוהות. אבל לפחות אנחנו יודעים לאן לשאוף. לקחתי בכוונה מקרה קיצון, בן אדם בילה 20 שנה מהחיים שלו בכלא, לקחתי בכוונה מקרה כזה, אבל אני מדבר איתכם על מקרים שקורה לך, מישהו הלך וחסם לך חניה, מישהו אמר לך, מישהו לא נותן לך לבנות, מישהו אמר לך מילה, מישהו לכלך עליך בעבודה, ובעקבות זה בעבודה לא קידמו אותך, או פיטרו אותך, לא החזיר לך הלוואה, או אמר... על מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר? אתה צריך לשלוח לו עוגה. אז אתה צריך לגמול לו חסד, אומר רבנו בחיי, ואם תעשה את זה, בורא עולם מכסה עליך, על כל השטויות שעשית, כל השטויות שעשית בחיים שלך, של בעלי הדין שרוצים להיפרע ממך, לא יוכלו להיפרע ממך. בורא עולם מכסה עליך, זוהר הקדוש, פרשת מקץ ר' א' עמוד ב'. תבדקו את זה, תקראו את זה, זה יחזק אתכם. בן אדם שעומד בסיטואציה כזאת, והוא אומר, רגע, בוא, אנחנו מדברים תמיד כלכלי, נכון? רווחי, עולם הזה ועולם הבא. גם עולם הזה אני רוצה כלכלי, נכון? גם עולם הבא אני רוצה כלכלי. כשאני מכסה, שאני מוכל וסולח, ולא רק מוכל וסולח, אני מלמד עליו זכות, הוא מסכן. אתה מכסה, תשמעו טוב. נסיים במעשה הזה. או, נכון, אתה דן אותם לקו זכות, כי אתה יודע שזה אתה אשם בזה. יפה מאוד. אז היה רבי נחמיה, הוא היה רעבד, ראש אב בית דין של העיר בריסק, חי בערך לפני 100 ומשהו שנה. אותו רבי נחמיה היה רב העיר, אבל הוא לא רצה לקבל משכורת מהעיר. הוא אמר, היה לו חנות בדים, ומזה היה מתפרנס. כולם היהודים קונים אצל הרב בדים, ישר, נאמן, אשתו בדרך כלל הייתה יושבת שהיא... יפה מאוד. אתה מכיר אותו? לא, יפה, כרגיל אתה אומר. עובר יום, והנה יום בעיר, מודעות בכל הרחוב. עיקרנו לפתיחה הגדולה של חנות הבדים. יהודי בשם פייביש, ככה קראו לו, החליט לפתוח חנות בדים לא רחוק מהחנות של הרב. לא רק זה, מבצעים, מחירים. הרב כל הזמן אמר לאשתו, רבותיי, שימו לב טוב, פרנסה, זה הקדוש ברוך הוא נותן. פייביש זה מקל. אני אכעס על המקל? מה יש לי לכעוס על המקל? וככה עוברת תקופה, וכל פעם פייביש הולך ולוקח קונים ולוקח אנשים, כמה הוא הציע לך? 100? בוא ניתן לך ב-80. יום אחד עוצרת כרכרה עם 2 קצינים מהצבא שם בבריסק, הם רוצים כמות גדולה של בדים לצבא. עסקה, עסקה, יפה מאוד. נכנסים לרבי נחמיה, רבי נחמיה נותן להם הצעת מחיר,
אומרים לו, תשמע, הצעה נשמע טובה, נצא החוצה, נעשה סיגריה, נחזור. מי מחכה להם בכניסה? פייביש. מה? כמה הרב הציע לכם? בואו, אני אצא לכם פחות. אני אצא לכם פחות. קיבלו, תשמע, יש פער, אין מה לעשות, פער. כן, פער, בקיצור, ובאמת לא לקחו מהרב ולקחו מפייביש. אחרי יומיים עוצרת כרכרה עם 2 קצינים, נכנסים לפייביש לחנות, אומרים לו, תשמע, אתה רמאי, אתה שקרן, איך יכול להיות שאתה מביא סוג של אותו בד כמו שהחנות ממול מביאה, ואתה מביא לנו את זה פחות? אין ספק שאתה או מרמה בבדים, או מרמה במדידות. עכשיו להסתבך בזמנם מול המלוכה, זה 2 שניות אתה על הגרדום. אין משחקים. ההוא מסכן, פייביש לא ידע את נפשו, התעלף במקום. ונהיה עמולה, בא עם אנשים, וחלק הלשור מגיע לו, מה הוא חושב, להתעסק עם הרב, לטה. אף אחד לא שם לב שהייתה איזו דמות שפופה, הולכת מתכופפת, הולכת מהצד, זורקת חפץ לחלון האחורי של פייביש, וחזר בחזרה. מי? נכנס הרב. בא הרב, מהיר את פייביש, אומר לו באוזן, תשמע, שמתי לך את הארשין. ארשין זה מכשיר שמודד בדים, שיש עליו חותמת של הממשלה. מי שמחזיק מכשיר כזה, זה אומר שהבן אדם הזה ישר ונקי וטהור והכל בסדר גמור. אומר לו רבי נחמיה, זרקתי לך לחלון האחורי את המכשיר. לך תראה להם את המכשיר, הם יאמינו לך שאתה באמת בן אדם ישר ולא יעשו לך כלום. הוא התאושש, הולך מראה, מה אתם רוצים? מה, הנה, יש לי את המכשיר הזה, מה נפלתם עליי? אמרו לו, אם יש לך את המכשיר, הכל בסדר. עלו לעגלה, סגרו את העסקה והלכו. אחרי שהוא התאושש, הוא בא לרבי נחמיה, אומר לו, הרב, מה אני יכול לגמול לך? מה הרב, מה אני יכול לגמול לך? אמר לו, הרב, יש לי בקשה אחת. מה הבקשה? לא תסגור את החנות. הבקשה שלי, שעד יומי האחרון, אף אחד לא ידע מהסיפור הזה. אף אחד לא ידע שבאתי וזרקתי לך את המכשיר מאחורה כדי להציל אותך, אולי סכנת מוות. ואפילו שהחנות הכל פשוט. וכשהרב נפטר, רבי נחמיה, הרב של בריסק נפטר, עלה פייביש ואמר, אני רוצה לדבר. אתה רוצה לדבר? מה יש לך לדבר? אתה לא מתבייש אתה? לא, אני רוצה לדבר. עלה בהלוויה ואמר, אני רוצה לספר לכם את מה שהבטחתי לרב שאני לא אספר עד יומו האחרון. ככה מתנהג בעל ביטחון. בעולם הזה ובעולם הבא, תשמעו, יש לנו את זה ביד, זה קשה, שוב אני אומר, קשה זה כן, משתלם זה עוד יותר כן. למה לא ספר? כי הוא רוצה... הוא לא רצה שיהיה לה גאווה, כן. אם הוא יספר, רגע, פשרנה איזה צדיק, ראית מה זה? אז הוא לא רצה, אל תדבר, אני עשיתי חסד עם מי? עם האויב שלי, עשיתי חסד, גמלתי איתו חסד. רבותיי, זה משנה לנו מאוד את התפיסה ואת החשיבה. אז נכון, בדברים כאלה אולי זה יותר מדי כבר קשה, זה צריך להיות רבי נחמיה, ראב"ד בריסק, אבל בדברים קטנים, אמר לך מילה. אז אמר, קנה לו עלייה לתורה, מה קרה? קנה לו עלייה לתורה. אז אמר לך מילה, אז עשה לך כך, אתה המרוויח היחידי, תשמע. אם אתה היית צדיק תמים, שאתה לא צריך להסתיר את הפנים שלנו, לא היינו צריכים להסתיר את הפנים שלנו, מפני בעלי הדינין, אין בעיה, תלך מידת הדין. גם תבוא בראש השנה ותגיד, ריבונו של עולם, דין. אם כבנים, אם כעבדים, אם כבנים, רחמנו אז אנחנו נקבל על עצמנו עכשיו תחילת הקיץ, רבותיי, להשתדל לנהוג במידות האלה. שהאדם ינהוג במידות האלה, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יתמלא עליו ברחמים, ונזכה להאמין ולפתוח בקדוש ברוך הוא בלב שלם, וכן יהיה רצון ונאמר אמן.